המון תודה שבאתם, ככה סיגלית ו... סיגלית וטלמה חשבו מה עושים לקראת סוף השנה, ואז בא הרעיון לא לסכם אלא להסתכל קדימה, ומזה נולד המפגש הזה, המילה שלי, מתוך ניסיון לעשות את רשימת המילים של איגוד השיווק לשנה הבאה, ל-2017, ויש לנו פה היום רשימה נפלאה של דוברים שלשמחתי כולם הסכימו לבוא ולדבר. ואני אתחיל, ואני אתחיל עם המילה שלי, שזה לא חוכמה, זאת מילת השנה של אוקספורד, של מילון אוקספורד שבוחר כל שנה, וכן אנחנו נמצאים בעידן של פוסט-טראסט-אריה, והתמונה הזאת תחזור היום בהרבה מצגות. אנחנו אומרים לכם את זה מראש, אותה תמונה, אתם תראו אותה המון פעמים, והעידן שאנחנו נמצאים בו היום, עידן סוף האמת, הוא עידן שבו עובדות כבר הרבה פחות חשובות מאמונות ודעות. עידן שבו אין שום בעיה להפיץ מידע, ואתם גם תשמעו היום אחר כך מערן גפן שההרצאה שלו מתכתבת עם שלי, למה אין בעיה להפיץ מידע. עידן שבו אנחנו מוכנים לאמץ מידע שגוי בכלל בלי שום בעיה, מספיק שמישהו אמר משהו ומבחינתנו זו כבר עובדה גמורה, כי אנחנו מכירים אותו, כי אנחנו מכירים את אמא שלו, כי אנחנו מכירים את החבר ששיתף את מה שהוא אמר, כי שמענו את זה פעם ממישהו. אנחנו גם נורא נורא סובלניים עכשיו כלפי שקרים. כבר לא כל כך אכפת לנו. אם מישהו משקר, זה נראה לנו בסדר, ובעיקר, אני גדלתי בקיבוץ של השומר הצעיר, בכיתה י' יש אירוע שקוראים לו י' מעוניינים, מושיבים את כולם ביחד ומסבירים להם מה זה השקפת עולם. ואז הסבירו לנו שהשקפת עולם זה המשקפיים שאתה מרכיב על העיניים שלך, שדרכם אתה רואה את המציאות. מעולם אנשים לא הרכיבו משקפיים עם כאלה מסכים שחוסמים להם מהצד את מה שהם רואים, חוץ מאשר בעידן הנוכחי שבו אנחנו חיים. אם תרצו, כולנו מוגבלים מנטלית, כולנו כמו סוסים שיש להם בצד את הדברים שמפריעים להם לראות, והרבה פעמים הדעה שלנו נקבעת לפי ההשתייכות המגדרית שלנו, לפי מה שהשבט שלנו, לפי מה שהצבענו, והדעה שלנו אוטומטית, בסדר? ראש ממשלה לשעבר עם חבל תלייה הסתה, ראש ממשלה לשעבר עם חבל, ראש ממשלה נוכחי עם חבל תלייה שאני לא הצבעתי בעדו, אומנות לגיטימית. אנחנו, הדעה שלנו פשוט משתנה כל הזמן לפי תפיסת העולם שלנו, מישהו שמהצד שלי במפה הפוליטית שפגע בנשים, צריך לסלוח לו, מישהו מהצד השני שפגע בנשים, הטרדה שאין לשאת אותה, וזה קורה כל הזמן, תסתכלו על השיח שלנו, הוא מאוד מאוד חד והוא מאוד מאוד מחולק לפי ההטייה הסוציולוגית שלנו. ואני שאלת השאלה, איך הגענו לקטסטרופה הזו? שבה שום דבר כבר לא נתפס והשורשים של הקטסטרופה הזו נראים כבר ממזמן. זה גרף שמנטר את האמון למגזרים פיננסיים שפורסם כבר ב-2001. מי זוכר מתי היה המשבר הפיננסי? 2008. מתי היה המשבר הפיננסי? אני אוהבת השאלה הזאת כי תמיד אנשים אומרים 2008. מתי היה המשבר הפיננסי? הגדול? 2000. כולם שוכחים את התפוצצות בועת הטכנולוגיה בשנות ה-2000, השלב שבו ניסו לספר לנו שיש כלכלה חדשה וגילינו שאין כלכלה חדשה, רק נמחק לנו המון המון כסף, ומאז יש משבר אמון מטורף במותגים פיננסיים שהיום רואים אותו גם על ממשלות וגם על מותגים בכלל. חלק הארי של הצרכנים לא מאמין לחברות, כולנו יודעים את זה, ידענו את זה כבר המון זמן, זה הסקר השנתי של מעלה. אנחנו יודעים שלא מאמינים לחברות, אבל איך מחוסר האמון הזה בחברות ובממשלה גם נוצר חוסר אמון טוטלי שזה כבר לא משנה מה אומרים? אותי זה תמיד מצחיק, אותי זה מזכיר לי את מיגרה כאן משדרים חדשות. בסדר, זוכרים את הקטע, יש שם קטע שהשדרן מזמין מומחה לאקלים על דוח שהוא כתב לאום, והוא שואל אותו מה הולך לקרות? הוא אומר, רמת ה-CO2 בעולם היא שכולנו הולכים למות. הוא אומר, מה זאת אומרת כולנו הולכים למות? בן אדם שהולך להיוולד עכשיו, מה יקרה איתו? אז הוא אומר לו, אנשים לא יכולים לנשום מתחת למים. אנחנו קצת נמצאים במצב הזה, שבו לכאורה
כבר אין מה לעשות, כי זה כבר לא משנה מה נעשה, לא מאמינים לנו. אני רק חושבת שזה לא נכון. ויהיו פה היום מלא אנשים שיסבירו לכם למה זה לא נכון, ומה כן צריך לעשות נכון כדי לשבור. אני, למרות שאני קפיטליסטית חזירה, מאמינה שמרקס צדק. הוא לא צדק בתפיסה הסופית שלו, שמה שיקרה במציאות, אבל בביטוח. שהיום לכל תזה יש אנטיתזה. ואנחנו נשמע היום הרבה מאוד דרכים של איך העולם הזה יהיה אחר, וכשסיגלית ומיכל פרסמו בפייסבוק של אתר איגוד השיווק מה המילה, שאלו אנשים מה המילה שלהם ב-2017, אז מישהי כתבה פוסט, הלוואי שהיה לי שקל לכל פעם שאמרו את המילה הזאת. זהו, אז אני מקווה שיהיה לנו יום טוב. אני אסכם בציטוט שהבן שלי מאוד אוהב, זה נראה לי פשוט הדבר הכי טוב, ונראה זה. תודה רבה.